אוקיי? אבל אני מכיר את יצחק, אני מכיר את שרה, אני מכיר את דנה. אוקיי? אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. יש עוד. היום אנחנו זוכרים. היום. אנחנו צריכים לזכור שאחרי אוהב, אומרים את. אחרי שואל, אומרים את. אחרי שומע, אומרים. הנה, דנה. חברה שלנו. אני אוהב את דנה. אני שואל את דנה. בסדר? אני שומע את דנה. את דנה. עכשיו אני שומע את עקיבא. עקיבא? לא, אני לא שומע. רואה? אני רואה את דנה. הנה, עכשיו אני רואה את אברהם. אני רואה את עקיבא. אני רואה את יחיאל. אני רואה את דוד. אני רואה את מורה. רגע, שנייה. נכון, אבל שנייה. זה נכון, אבל. מכיר? אני מכיר את גדליה. אני מכיר את ניקיטה. אני מכיר את תל אביב. מכיר את תל אביב, נכון. שם פרטי אמרת, נכון? תל אביב זה שם פרטי. כן. אני מכיר את תל אביב, ואני יודע איפה ים, איפה שוק, איפה סופרמרקט. אני מכיר את תל אביב. אני מכיר את ירושלים. אחת, שתיים, שלוש, ארבע, חמש. מכיר. היום חמש זה מספיק. מכיר, מה זה מכיר? מכיר. מי זה? אתה מכיר את האיש הזה? אני מכיר את... אתה מכיר את גדליה? אני מכיר את גדליה. אני מכיר את... אתה מכיר את אריה? אתה מכיר... אני מכיר את... יפה. אני מכיר את שלוש חודשים. אנחנו מכירים שלוש חודשים? מכירים שלושה חודשים. יפה. המוזיקה של מוצרט, אני אוהב את המוזיקה של מוצרט. את ה. אם אין ה, לא צריך את.
אני אוהב את תמונה את התמונות של פיקאסו. אני אוהב את התמונה של פיקאסו. כן, יש התמונה. יפה, נכון. אבל שימו לב. אבל פה יש את, אבל אין ה. כי פה לא צריך ה, זה שם פרטי. דנה, תל אביב, ירושלים, ניו יורק. אני רואה את ירושלים. ספציפיק, נכון, לא צריך זה. לא אומרים זה אברהם, נכון? לא אומרים זה ניקיטה. אז לא צריך ה. כן, אז תסתכלו, מה יש פה? פה בספר, נכון? פועל, ור, פלוס, את, פלוס שם פרטי. למשל, דן אוהב את מוצי. מוצי זה חתול. מיהו, מיהו. יפה. והמשפט השני, דן אוהב את החתול שלו מוצי. זה שלוש. דן אוהב חתולים. דן אוהב חתולים. הוא אוהב את החתול שלו. מוצי. מוצי. מוצי שם. מוצי שם? כן. יפה. שם חתול. שם של חתול. אתה אוהב חתולים. כן. הרבה. מאוד. הרבה מאוד. אוהב חתולים. ניקיטה אוהב חתולים. הוא אוהב את החתול שלו. כן. מה השם? הנה, יש פה דוגמה. דוגמות יפות, יפות מאוד, כן? חנה אוהבת את הילדים שלה. דני ורוני. חנה אוהבת את הילדים שלה. היא אוהבת את דני ואת רוני. בסדר. היא אוהבת את דני ואת רוני. חנה אוהבת את הילדים. חנה אוהבת את הילדים.